אנחנו עכשיו נלמד את לשון פתיחה לחוכמה קבלה, סעיפים י"ז עד כ"ה. ושבוע הבא אני מבקש להביא את הספרים. הפעם עשיתי הרפסה כי הוספתי עוד הערות. בספר זה מופיע בלי הערות, אז הוספנו הערות. סעיף י"ז. הנה נדבר עדנה ג' יסודות הראשונים שבחוכמה. האחד, עניין אור וכלי, שהאור הוא המשכה ישרה מעצמותו יתברך, והכלי הוא בחינת הרצון לקבל הכלול בהכרח באור ההוא, שבשיעור הרצון הזה יצא בכלל מעציל לנאצל. אם כן, האור זה שפע שנמשך מעצמותו יתברך, והכלי זה הרצון לקבל. הרצון לקבל בהכרח כלול באור, למה? כי מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראיו, ואם זה להיטיב לנבראיו, אז חייב להיות רצון שירצה לקבל את ההטבה. לכן בהכרח הרצון כלול פה. ובשיעור הזה יצא מכלל מעציל לנאצל. כי אצל המעציל לא שהרצון יקבל. ורצון לקבל הזה היא בחינת המלכות הנבחנת באור העליון, ועל כן נקראת מלכות שמו, בסוד הוא ושמו אחד, כי שמו בגימטריה רצון. הרצון לקבל הזה זה בחינת המלכות. כתוב הוא ושמו אחד. מה זה שמו? שמו זה גימטריה רצון, זה ספירת המלכות, שהיא הרצון לקבל. בהערה הראשונה, דיני שם מורה להשגה. מה זה שם? כשאני מגדיר משהו בשם, אני משיג אותו, ועל פי ההשגה אני נותן לו שם. למה שלא נשיג, לא נגדירו בשם. מה שאני לא יכול להשיג אותו, אני לא יכול לתת לו שם. ומי שמסוגל להשיג ולתת שם לבורא, הוא רק הנברא. למה? כי לא שייך לומר שהמעציל ייתן שם לעצמו, או שישיג את עצמו. למה? כי כל עניין השגה מורה על כך שהזולת משיג אותו. מה זה השגה? אני משיג דבר מסוים, אדם אחר משיג דבר מסוים, ועל ידי השגתו מכנה שם. אני משיג דבר מסוים, ועל ידי זה אני נותן לו שם. וממילא מובן שרק המלכות שהיא הרצון לקבל הגמור, דהיינו הנברא האמיתי, היא שמכונה שמו, כי היא זו שמשיגה את הבורא, ועל פי השגתה נותנת את השם למציל. וזה מרומז בכך ששם בגימטריה רצון, כי השם מורה על הרצון לקבל. אז אם כן, מלכות נותנת שם על פי השגתה, והיא זו שנותנת את השם, לכן שמו זה מרומז לספירת המלכות, שהיא נותנת שם על פי השגתה. לכן זה גימטריה רצון, כי מה התכונה של המלכות? רצון לקבל, זו התכונה שלה. ולכן מה שאנחנו אומרים, הוא ושמו אחד, הוא זה השם יתברך, ושמו זה ספירת המלכות. כי השמו זה גימטריה הרצון, לרמז לספירת המלכות, שהיא זו, שהיא התחתון שמשיג את העליון, ועל ידי השגתה מגדירה אותו בשם. למה אחד? זה צריך להבין את כל העניין הזה, מה העניין הזה מדבר. הוא שמו אחד, מה האחדות שמדובר עליה. זה מדובר גם בעניין עולם האצילות, נגיע לדברים אז נבהר. רק פה אנחנו מתמקדים על עניין שמו, שזה המלכות. והנה המלכות נקראת שמו. עכשיו, הכלי האמיתי הוא המלכות הנקראת רצון לקבל. התת ראשונות הן כלי יחסית לאור עצמו, מפני שהן נושאות לאור, אבל יחסית למלכות הן אור. זאת אומרת, אנחנו למדנו בהשתלשלות, מלכות צמצמה את עצמה, ואז היא נוצרה מלכות דעיגולים, שזה מלכות בלי אור. כלומר, כל פעם שאנחנו מדברים על ספירת המלכות, אנחנו מדברים על בחינת ספירות בגדר של קו,
תלמיד צריך 5 בחינות או 10 בחינות, איך שנפרט את זה, כדי להגיע למצב של ספירת המלכות. כן, אחרי שהייתה השתלשלות פעם אחת, אז יש לנו תמיד השתלשלות. אם כן, כשיצא מלכות דעיגולים, הייתה השתלשלות חזרה של 10 ספירות רקניות מאוד, שבסופו של דבר יש לנו את ספירת המלכות. לאחר מכן, מלכות דעיגולים מחליטה להמשיך את האור, יש לה רושם, רשימות מהתמוגים שהיו לה במצב אינסוף, והיא רוצה להמשיך את האור, ואם כן האור שנמשך אליה, הוא נמשך דרך 10 ספירות. עכשיו אמרנו שמלכות השיגה את הגורמים שלה, כלומר מלכות עצמה היא בנויה עכשיו מ-10 ספירות. אז 9 ספירות הראשונות יחסית למלכות הן זכות, הן נוסעות לאור. מלכות רוצה לקבל את האור, והאור מתלבש בספירות העליונות. דוגמה, כמו שאמרנו, אדם רוצה לראות נוף יפה, הנוף מתלבש בעיניים. מי נהנה? המלכות, שזה הלב, כנגד הלב. הרצון נהנה, לא העיניים נהנות. העיניים מתאמצות, הן לא נהנות. מה נהנה? הלב, הלב חומד, נכון? אדם רוצה ללמוד סוגיה יפה. האור מתלבש בשכל, במוח. אבל מי נהנה בסוגיה? הלב. מובן? גם מלכות, שהיא מושכת את האור ומשיגה חלק מהאור, איפה הוא מתלבש? בתשע ספירות העליונות, שם הוא מתלבש. מי נהנה? המלכות. אם כן, התת ראשונות, יחסית לספירת המלכות, הן נבחנות לאור, כי הן הנוסעות לאור, אצלם הרצון לקבל הוא דק. יחסית לאור האמיתי שנמשך מעצמותו יתברך, התת ספירות הראשונות נחשבות לכלי. כי הרי אם מתלבש בהם אור, עדיין הן נחשבות לכלי. יחסית למלכות, שהמלכות היא הרצון לקבל הגדול ביותר, הן נחשבות לאור. זה אור ישר, לא? מה? זה אור ישר. כן. אחר כך המלכות עושה אור חוזר. כן, אז עכשיו אני לא נכנס לזה עכשיו. אני רק אומר שמתלבש האור כבר, כך זה נכנס. אז אור חוזר, זאת אומרת שהוא מתלבש כבר אור חוזר. כן. כל מה שמקבל את זה אור ישר. כל מה שמקבל את זה אור חוזר. היא לא מקבלת אור ישר. אור לא מאיר בתוכה, אור ישר מאיר בתוכה, אחרי הצמצום. כי היא בחינת רצון לקבל על מנת ליהנות, לכן אור לא מאיר בתוכה. בגלל שהיא כבר קיבלה. לא קיבלה, עוד פעם, ספירת המלכות היא צמצמה את עצמה, ואחרי שהיא צמצמה את עצמה אין לה אור. למה? כי מה זה ספירת המלכות? היא נקראת בחינה דלת דעוביות. בחינה דלת דעוביות זה אומר רצון לקבל על מנת להנות. רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתונים. ברגע שמלכות לא רצתה לקבל בצורה הזאת, כי היא רצתה לקבל בדרך יותר נעלה, שיותר דומה לבורא, נהיה הכלל, אי אפשר לקבל אור על רצון לקבל על מנת ליהנות. אין דבר כזה. מלכות בחינתה זה רצון לקבל על מנת ליהנות. ממילא האור לא יכול להאיר בתוכה. לכן, במלכות אין אור ישר. כל מה שמאיר במלכות זה אור חוזר. תענוג מהתגברות של לא לקבל את האור ישר. זה מה שמאיר בתוכה. תענוג של התגברות, אבל לא אור ישר, שנמשך מעצמתו יתברך. זה לא. למה לא? כי מה זה מלכות? רצון לקבל, על מנת ליהנות. לא יכול להאיר שם אור. נגמר. תזכור את הכלל. רשעים בחייהם נקראים מתים. מה זה רשע? שעושה על מנת לקבל, על מנת ליהנות. גם אדם שלומד תורה, מקיים תורה ומצוות, יכול להיות אברך. אז כמו שראינו בתת ראשונות, הכל יחסית. אז יחסית לאחד שלא שומר תורה ומצוות, לאחד שהוא לא אברך, ודאי שהוא צדיק. אבל יחסית למה שצריך להגיע, זה נקרא רשע. אם הוא עושה על מנת ליהנות, על מנת לקבל. ואז האור העליון לא מאיר בתוכו.
לא מי הוא בתוכו? בגלל שהוא רוצה ליהנות. זה אחרי הצמצום. כן, אנחנו אחרי הצמצום. ומה הוא יותר טוב? יותר טוב שהוא עובד. הוא מתקדם בעבודה, והעבודה הזאת יש לה ערך, מתוך שלא נשמע בנשמע. אנחנו לא מזלזלים בכלל באדם שעושה על מנת ליהנות, הוא עובד את השם על מנת ליהנות. חייבים לעבור את זה. חייבים לעבור את זה, וזה הדרך. אי אפשר לקפוץ מדרגה. ורק כך הוא יוכל להגיע לתכלית. על ידי עוד תורה ומצוות, אז הוא מזדקף ומזדקף ומגיע לתכלית. אז דבר מצוין. אבל אדם צריך לדעת, לא הוא הגיע לכולל, יושב לומד כל היום, זהו, אני כבר מסודר בעולם הבא. יש עוד הרבה עבודה. הרב, לפני הצמצום מלכות לא קיבלה אור? לפני הצמצום מלכות קיבלה את האור. וזה מפילי כל יכולתו שהאור העיר באור האינסוף, העיר בה לגמרי. אבל היא צמצמה את עצמה. זה העניין הראשון שדיברנו עליו, אור וכלי. העניין השני הוא באור העשר ספירות ודן לו את עולמות. הצילות בריאה יצירה עשייה שהם דלת מדרגות זו למטה מזו שהרצון לקבל מחויב להשתלשל על ידיהן עד לקביעות כלי על תוכנו כמו שלמדנו שהרצון לקבל להשתלשל דרך כל העולמות עד שהוא מגיע לעולם הזה ואז פה אנחנו אומרים לא ניכר שורש מוצאו תינוק שנולד, כל כולו רצון לקבל. עד גיל 13 אין יצירתו בכלל. בגיל 13 נכנס יצירתו, ואז הוא גם רוצה לקבל וגם רוצה גם את העולם הזה וגם את העולם הבא. הוא בעצם מגדיל את הכלים של הרצון לקבל. אז זה אומר, הב הב, כמו כלב שנובח, תן לי גם את העולם הזה וגם את העולם הבא. רק בגיל 20, גיל 20 זה מושג, כל אחד לפי מה שהוא, אז הוא מתחיל בעצם שהרצון להשפיע יתגבר על הרצון לקבל. אז זה התהליך. תראו בהערה בני בית, העשר ספירות ודלת עולמות הצילות בריאה יצירה עשייה הן בחינות מקבילות, כמו שאמרנו בטבלה הראשונה. כי למעשה בעשר ספירות יש דלת בחינות עיקריות בלבד. חוכמה בינה תפארת ומלכות כי אנחנו אמרנו לא מחשבים את הכתר כי היא זדקה מאוד היא נעתקת גם מההשגה אז ארבע בחינות עיקריות חוכמה בינה תפארת ומלכות והן מקבילות להצילות בריאה יצירה עשייה לעולמות הללו אם כן הספירות הללו מקבילות מה זאת אומרת שהן מקבילות? התכונה השולטת בעולם האצילות זה תכונת ספירת החוכמה. התכונה השולטת בעולם הבריאה זה תכונת בינה. התכונה השולטת ביצירה זה תפארת, והתכונה השולטת בעשייה זה תכונת מלכות. נמצא שבכל מדרגה יש דלת בחינות, או מכנים אותם אצילות בריאה יצירה עשייה. ובחינת עשייה ומלכות שבכל מדרגה היא המכונה כביעות כלי התוכנו. דהיינו, שנקבע הכלי באופן מוחלט, כאשר התוכן שלו הוא הרצון לקבל, אמינת תקבל. מה זה קביעת כלי? אנחנו אמרנו שתמיד מלכות שהיא מתפשטת, חייב להיות עשר ספירות, אותו תהליך שהיה באינסוף, עד שיש לנו את המלכות. ולמה? כי התפשטות האור והסתרקותו עושה את הכלי ולי תפקידו. כי מה זה מלכות? רצון לקבל על מנת ליהנות והשתוקקות. אז היה חייב להיות מצב שיש אור, האור יסתלק ועכשיו היא משתוקקת על האור הזה. ולכן תמיד יש השתלשלות של ספירות והאור עובר דרכם עד שיש לנו את ספירת המלכות שזה נקרא קביעות כלי על תוכנו. זה גמר כלי, זה כלי, זה הכלי שהקדוש ברוך הוא רוצה. למה? כי שם הכיסופים לתענוג גדולים, לכן במילוי ההנאה הגדולה ביותר. כי זוהי הנאה שהקדוש ברוך הוא מייעד לנו בגמר התיקון. אבל קשה, היות שבחינה ד' שהיא הכלי כבר נמצאת לפני הצמצום בעולם האינסוף. וכן היא נמצאת
בעולם אדם קדמון. אז איך בעל הסולם אומר שקביעות כלי על תוכנו הוא רק לאחר הצילות בריאה הצירה סייה? הרי בעל הסולם פה אומר, מתי יש לנו קביעות כלי על תוכנו, דהיינו כמר כלי כמו שצריך? אחרי שמתפשטים עולמות הצילות בריאה יצירה עשייה. והרי היה לנו תהליך כזה, אני חוזר עוד פעם, היה לנו באינסוף מחשבת הבריאה, ספירת הכתר, רצונו לטיל לנבריו, חוכמה, אור מאיר עם רצון לקבל הגדול ביותר, בינה, אור לחסדים, מחליטה על כל להשפיע, זהר אנפין, החליט לקבל כדי חיותו, הכל אור לחסדים, וכדי חוכמה, מעט אור לחוכמה כדי חיותו. אז נוצרה ספירת המלכות, נכון? ספירת המלכות שנוצרה באינסוף, זה קביעות כלי התוכנו? כן. ודאי. אמרנו, זה כלי. יש לרצון לקבל הגדול ביותר, והשתוקקות. נכון? גמר כלי. יפה. אחר כך היה לנו עיגולים, ואחר זה הגענו לעיגולגלתא. ושם היה לנו בעולם אדם קדמון, גם כספירת המלכות. וגם שם היא נחשבת לגמר כלי. אז השאלה, איך בעל הסולם בא ואומר שרק אחרי עולמות אצילות בריאה יצירה עשייה אז נקבע הכלי על תוכנו? הרי היה לנו כבר לפני אצילות, כי שימו לב, זה הולך ככה, הפרצוף הראשון זה גולגלתא, זה הפרצוף הראשון של עולם אדם קדמון. יש לנו בעולם אדם קדמון פרצופים, פרצוף יש לנו גולגלתא, אחרי זה פרצוף אב, אחרי זה סג, מה בין, נלמד אותם. אחרי זה, בשלב מסוים יוצא לנו עולם הניקודים. ובעולם הניקודים הייתה מיטת המלכים. ואז יוצא עולם האצילות. עולם האצילות נקרא עולם התיקון, הוא בא לתקן את המלכים שמתו בעולם הניקודים. ואחרי עולם האצילות יש לנו בריאה, יצירה, עשייה. אז עוד פעם, אז לפני האצילות, היה לנו קביעות כלי התוכנו בין סוף לפני הצמצום ובעולם אדם קדמון אחרי הצמצום. אז מדוע בעל הסולם אומר שרק אחרי הביאה יש קביעות כלי התוכנו? מובן את השאלה? תשובה, כאן בעל הסולם מדבר על מה שאומר רבי חנניה בן קשה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות, הכוונה לזכך את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. רצון לקבל זה שצריך לזכך אותו, הוא משתלשל דרך עולמות אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, עד שאינו ניכר עוד שורש מוצאו, והנבראים צריכים להאמין שהבורא ברא אותם. ולכן קביעות כלי על תוכנו שאותו צריך לזכך הוא רק לאחר הביאה. כלומר, בעל הסולם מדבר פה על קביעות כלי על תוכנו שאנחנו צריכים לעבוד עליו. הוא לא מדבר על מה שבעולמות הרוחניים, הוא מדבר עכשיו אצלנו. מתי אנחנו אומרים שאצלנו אז יש קביעות כלי על תוכנו? אחרי שהנשמה משתלשלת דרך עולמות אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ויש לנו את העולמות הללו. העולמות הללו יוצרים מצב שהנשמה מגיעה לעולם הזה כל כולה רצון לקבל, עד שלא ניכר שורש מוצאו. לך תאמין שהתינוק שנולד, הוא נולד מהשם יתברך שכל כולו השפעה. אתה רואה שכולו רצה לקבל. הכל אני. לך תאמין שהוא נולד עכשיו באמת מדבר זך וטוב ביותר וקדוש, כולו השפעה. זה, הדבר הזה, זה בעולם הזה נוצר רק אחרי עולמות הצילות ורצי רסיה. כלומר, בעל הסולם לא מדבר על סתם קביעות כלי, אלא קביעות כלי שאנחנו צריכים לעבוד עליו. זה אחרי הביאה. הנשמה משתלשלת דרך העולמות, מגיע לעולם הזה, אומר רבי חנניה בן קשה, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות, לזכך את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. בסדר? איך מוצאים מלזכות לזכך? איך הלימוד של לזכות לזכך? כי לזכות זה דומה לזיכוך, לזכך. אז לכן לומדים כך, מה השאלה? הדגדוג של זה, הדגדוג, לא הולך על זה. זכות, זכות, לשון זך, זכות. זכות, כן, זאת אומרת, לזכות זה כמו זכות, נכון? ובשינוי ניקוד.
וזכות זה איך אני מגיע לזכות על ידי זיכוך. אם אתה כבר מדבר, אז יש לנו ככה, למשל, יש לנו לפרוח. מה זה לפרוח? אני לוקח את הדבר מסוים ופורח אותו לפריחות, נניח לחם, לפרוס, אבל לפרום זה בתפילה, אבל לפרוח זה הכוונה דבר קשה שאני פורח אותו. איך אני מגיע את זה? לפרור. מה זה לפרור? זה תהליך שחוזר על זה, זה לפרוח עוד, לפרוח עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז אותו דבר. לזכות, נשון זכות, ואנחנו מגיעים לזכות על ידי זיכוך, שיש לך פעמיים חף, זה התהליך להגיע למצב. זה העניין בגדול, זה לא עכשיו נדמה לנו פה. עניין השלישי, הוא עניין הצמצום ומסך אז, שנעשה על כלי הקבלה הזה שהוא בחינת דלת, ותמורתו נתעברו כלי קבלה חדשים בעשר ספירות הנקראות, אור חוזר. והבן משנן היטב אלו הגימל יסודות, הם ונימוקיהם כפי שנדברו לפניך, כי זולתה בין הבנה אף במילה אחת בחוכמה זו. אם כן צריך תמיד אדם יחזור וישנן אור וכלי, מלכות זה הכלי, גמר כלי, אור זה שפע שנמשך מצומתו יתברך. הדבר השני, עשר ספירות ודלת עולמות אביה, שאז לאחר שהנשמה משתלשלת, הרצון לקבל משתלשל, אז נקבע כלי על תוכנו, לאחר אביה. העניין השלישי, הצמצום והמסר שהתקין הספירת המלכות, שאז מאיר בה אור חוזר, כדי שמתגברת בתוכה את האור. ועתה סעיף י"ח, נבאר אין בחינות שיש במסך, שעל פי הם משתנים שיעורי הקומה בעת הזיווג דהקה שעושה עם האור העליון. הערה מ"ג, זיווג דהקה, מה זה המושג זיווג דהקה? זיווג שבא כתוצאה מהקאה שבין האור העליון לבין המסך, וכתוצאה מהקאה זו נולדים אצל המלכות כלים חדשים של אור חוזר, ועל ידי האור חוזר יכולה להלביש ולקבל את האור העליון, וזה נקרא זיווג. מה זאת אומרת? זיווג דקה. אם כן, האור העליון לא מתפעל מהתחתון, והאור העליון רוצה להאיר בתחתונים, אז כביכול הנברא המלכות, אז היא מבינה כך, היא משיגה שאור בא ואומר לה, אני רוצה להאיר בתוכך. מלכות התקינה מסך, אומרת, אני לא מוכנה לקבל על מנת ליהנות. אז יש כביכול הקאה, שיש שתי דעות מנוגדות, זה נקרא שיש הקאה בין הדעות, מובן? מה התוצאה של ההקאה הזאת? מלכות עושה חשבון, 10-20% אני יכולה לקבל על מנת להשפיע את זה, אני מקבלת, השאר אני דוחה. כלומר, יש הולדה של אור בגוף המלכות, וזה נקרא זיווג. אם כן, מה זה זיווג דהקאה? זיווג שנולד כתוצאה מהקאה. מובן? יש הקאה בין האור העליון לבין המסך שמתקין לתחתון. התוצאה של ההקאה הזאת, מלכות עושה חשבון, 20% מהאור אני מקבלת על מנת להשפיע אותו, הוא יאיר בתוכי. האור ה-20% זה האור שנולד מהזיווג. מובן? אז היה פה זיווג שנולד כתוצאה מהקו. וזה כל מושג זיווג חוזר על עצמו. בהשתלשלות עולמות יש הרבה מונחים של זיווגים. מה זה זיווג? זו הכוונה. התנגדות שיוצרת איזושהי הערה בכלי. זה נקרא זיווג. התנגדות, כי הזיווג מוליד את האור חוזר? הזיווג מוליד את האור חוזר? כן. לא. אני אסביר עוד פעם, עוד שנייה, מה השאלה? התנגדות זה רק בגלל המלכות? עוד פעם. המלכות החליטה, אני רוצה לקבל רק על מנת להשפיע. לא רוצה לקבל על מנת ליהנות. אני רוצה לקבל בדרך יותר נעלה. לכן התקינה מסך. מה זה נקרא התקינה מסך? היא התנגדה לאור, זה הכל, קוראים לזה מסך, לשון. אבל במציאות יש לנו מהות רוחנית
של רצון לקבל. והרצון לקבל מתגבר על טבעו, כופה את היצר, את הרצון שלו, ומתנגד לאור שיבוא ועיר בתוכו. וזה נקרא מסך. בא האור, מלכות דוחה את האור. התענוג שיש לה מהדחייה, מההתגברות, זה נקרא אור חוזר שמאיר בתוכה. נפרש חלק מן האור שמאיר בתוכה, וזה נקרא אור חוזר. אין פה שום זוזה של אורות. אור זה שפע שנמשך ומצמתו יתברך. הכל כך מלכות משיגה את הדברים. כך היא מרגישה, היא מרגישה איזשהו תענוג כתוצאה מההתגברות. אני קורא לזה אור חוזר. למה? על ידי השם אתה מבין כתוצאה ממה נוצר התענוג. אבל שום אור לא חוזר. באור אין שינוי, האור הוא במצב המנוחה המוחלטת. אני השם לא שניתי. הכל התחתון מתפעל בצורות שונות מהאור. מובן? אין שינוי באור. אבל אם זה... אבל ספירת הבינה מבינה שאור זה אור דה חסדים. ספירת החוכמה מבינה שאור היא נהנית מאור בצורה של אור דה חוכמה. באור אין שינוי. אז זה נקרא אור חוזר. עכשיו, מלכות מחליטה, וכל זה תהליך במלכות. באור עצמו אין שינוי. אני מדגיש כל מה שנלמד בהמשך, אני לא צריך לעזור את זה כל פעם, כל מה שנלמד בהמשך אנחנו מדברים רק כלפי התחתון, איך שהתחתון משיג את הדברים. מלכות מבינה, אני דוחה את האור, נהנית מזה, אבל היא דוחה. כשהיא דוחה, היא עושה תכנון, חשבון, איזה אחוז באור אני כן אקבל על מנת להשפיע. אבל בסופו של דבר היא מקבלת חלק מהאור, שאותו יודעת על התנוגים הללו, אני יכולה להתגבר. אז יש פה הולדה של אור שמאיר בתוכה, זה נקרא זיווג. אז מה זה זיווג דהקאה? זיווג שנוצר כתוצאה משתי דעות מנוגדות שהמלכות מרגישה. היא מרגישה שהאור העליון רוצה להאיר בתוכה, והיא מתנגדת לזה. אז היא מרגישה שיש פה הקאה. אז נוצר מזה זיווג, על ידי זה מקבלת חלק מן האור. זה נקרא זיווג דהקאה. מה? על ידי הזיווג מקבלת חלק מהאור? על ידי ההקאה נוצר זיווג. על ידי ההקאה היא יכולה לעשות חשבון איזה אחוז מאור אני יכולה לקבל על מנת להשפיע, ואז האור הזה מאיר בתוכה. אבל ההקאה זה עם המסך, לא? כן. המסך זה רק מה שהיא דוחה. את ה-20% שהיא רוצה היא בכלל לא דוחה, עליו אין מסך. לא, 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 לא. היא דוחה את כל האור. כן. תוך כדי הדחייה היא עושה חשבון. כי כשהיא באה ודוחה, אז היא משיגה את הדבר, היא יודעת על איזה תענוגים מדובר פה. ואז היא יכולה לעשות חשבון, רגע, אני רואה את התענוגים. זאת אומרת, תכף דוגמה. אתה, בעזרת השם בקרוב, מזמין אותי לסעודה. אני בא אליך, סומך, לא, אתה, אז אבא שלך, אין לי בעיה. רק שיהיה טוב. כן. לזכר את הרצון לקבל, לא. עכשיו אני בא אליך, אתה שם לי עוגות, שני צלים, ושם לי כמה חתיכות מלפפון פה ככה, בלי כלום, בלי מלח, בלי כלום. אני בא, אני החלטתי לאכול לשם שמיים. אין דבר כזה לאכול על מנת להנות. אז ממילא, אני אומר לך לא, תודה, אני לא אוכל. עכשיו אתה בא אומר, תשמע, כך, תראה איזה עוגה טובה. לא, לא אוכל. סוף אתה רואה, לא זה, לא זה. אתה אומר, שמע, לפחות מלפפון תאכל. לא אוכל, לא חשוב. עכשיו, אתה מציע לי את המלפפון, אני כבר ראיתי מה אתה מציע לי. אמרתי, רגע, מלפפון אני יכול לאכול לשם שמיים. לא יודע מה, תביא את המלפפון. אני רואה, זה עושה לך נחת רוח שאני אוכל אצלך. אתה כל כך מפציר בי, אז אתה יודע מה לעשות, בשביל לעשות לך נחת רוח, תביא לי את המלפפון, את זה אני מוכן לאכול. למה? כי את זה אני אוכל רק בשביל לעשות לך נחת רוח. אני לא אוהב מלפפונים, זה לא משהו שאני אפול בתאווה. אני יכול לאכול את זה, לא להרגיש אותו בכלל. למה אני אוכל אותו? כי פה אני מסוגל לאכול על מנת להשפיע לך נחת רוח. מלכות דוחה את כל האור. תוך כדי זה היא מחשבנת. יש שם אור בסגנון של מלפפון? את זה תביא.
זה אני אקבל, אני לא נהנת מזה. זה רק בשביל לעשות נחת רוח לבורא. הבורא רוצה שאני אקבל. הבורא רוצה שאני אהנה. את זה אני מקבלת רק בשביל לעשות לו נחת רוח. זה אני מוכנה. רק בשביל להשפיע. זה זיווג דקה. אתה עדיין מקבל בשביל להשפיע. מה? אתה עדיין, הוא מקבל בשביל להשפיע מלכות. כן, רק להשפיע. אם זה על מנת להנות, הרוב לא יכול להעיר. יש כלל. ה-20% זה התוצר של הזיווג. כן. בדיוק. האור חוזר, זה האור של חזרים, זה לא האור שנכנס. אז כביכול להיות שהאור חוזר זה לא מקורו באור של השפע? אור חוזר זה חלק קטן מאור שנפרש תוך כדי הדחייה. אבל אחר כך יש מהאור עצמו, מאור האינסוף 20% שנכנס. כן, בסדר, אבל האור חוזר, אז הוא לא מקורו בשפע? גם הוא מקורו בשפע, אמרתי. נפרש איזשהו חלק מהאור לתוכה, בהתגברות הזאת. הכל זה מהשם יתברך. ועכשיו מלכות מאיר. כן. עכשיו היה שבועות, אז לימדתי על דוד המלך ובת שבע. אז אחד הדברים, יש רבן בשם אוריה, עד 120, שגדול בתורה בעזרת השם. אז דיברנו על אוריה החיתי. אז פה, תראו, רק שנבין מושגים על מה מדובר. בת שבע, דוד המלך הוא על צד זכר שבנוקבה, השורש הרוחני. ובת שבע היא הנוקבה של הנוקבה. כלומר, הם זיוו מישהו שתמד בראשית. דוד המלך ידע את זה. עכשיו, בשביל שבת שבע תהיה ראויה להביא את המלוכה, להוליד את שלמה המלך, אז היא הייתה צריכה לעבור תיקון. כמו, יש לנו מה שנקרא צמצום ב'. צמצום ב' זה נקרא שמלכות עלתה לבינה, ומה שקרה, מלכות עלתה לבינה, אז המלכות קיבלה ניצוצי השפעה. וזה נקרא צמצום ב', כי אז מבינה, מי זד לבינה ומטה, הכל נהיה חושך. אין אור, כי זה בשליטת המלכות. זה, יש לנו זמן שנגיע לזה. אבל כמו שהיה את התהליך הזה בעולמות הרוחניים, גם מלכות למלכות, שהשורש, זה השורש של בת שבע, היה צריך מיתוק בגימל ראשונות, בגר. לכן, היא הייתה צריכה להינשא לאוריה החיתי. למה? כדי שהוא יתקן אותה. לכן כתוב שהוא קנה אותה. היא נישאת אליו. למה? כדי שהוא יתקן אותה בנישואין. מה זאת אומרת? הוא ימתיק את השורש הרוחני שלה. עכשיו שימו לב, זה נקרא רמוז בשם אוריה. מה זה יא? י' זה כנגד ספירת החוכמה. קוצו של י' זה כתר. י' זה חוכמה. ה' עילה, ה' ראשונה, זה בינה. אין לו מאותיות ו'ה' האחרונות. ו' זה זר אנפין, ו'ה' זה מלכות. שזה נקרא זת, זין תחתונות. כי הזר אנפין זה שש ספירות. אלא מה? רק מהשלושה ספירות העליונות. שזה נקרא גר, ג' ראשונות. אז אם אלה זה נקרא אוריה י' ה', אור י' ה'. עכשיו, אוריה גר לא מעיר שם החסדים, כי בינה היא עצמות חוכמה בעצם. היא באה מהחוכמה. עיקר החסדים זה בזר אנפין, לא בבינה. אז לכן בעצם אנחנו אומרים בגר אין עוד חסדים, בכללות. אם אין עובדי חסדים, אי אפשר לעשות, נראה בהמשך, אי אפשר לעשות זיווגים. חייב שיעיר עובדי חסדים כדי שאפשר לעשות זיווגים. אוריה החיתי. למה, אור חסדים בבינה, לא אמרת? אז אמרתי, אז בינה היא עצמות חוכמה. כלומר, היא נולדה מהחוכמה, בעצמותה בעצם היא מה? חוכמה. עובדי חסדים בעיקר מאירו כבר בזר אנפין. יש שם מיעוט. סופה של בינה זה לצורך הולדת הזר אנפין, אבל עיקר התפשטות עובדי חסדים זה בספירת זר אנפין. זה צריך, בתלמוד הספירות חלק א', הוא מסביר את זה יותר בהרחבה. לא רוצה עכשיו לבלבל אתכם. גר זה נקרא שזה לא עובדי חסדים. ממילא, כיוון שאוריה החיתי ידע שאם הוא מזדבק איתה, לא נעשה זיווג בעליונים. לכל מה שהוא נעשה אותה לאישה, כדי לתקן אותה, למתק אותה, את השורש שלה. אבל זיווג לא מועיל. לכן הוא לא קרב אליה. הוא מעולם לא שימש איתה, אומר הזוהר הקדוש.
מבינים? וזה השיחה שם בזוהר בין השטן כביכול לבין הקדוש ברוך הוא בעניין הזה. קצת צריך להבין בעצם על מה מדובר שם, על כל הנושא הזה של דוד המלך בבת שבע. כדאי לקרוא את ה... יש פה, הנה, זה שקרה בהדפסה, אנחנו עשינו... אולי נחלק לכם את זה, תהנו מזה, להבין על המושגים. כלומר, הצדיקים, אם אין זיווג בעליון, הם לא עושים זיווג בתחתון. למה? כל המעשים שלהם זה להשפעה, זה לא לקבלה. טוב, זה זיווג דקה. עכשיו תראו פה בירה, וכן באדם, בעבודת השם שלנו. כאשר האדם מעכב עצמו ונקבל איזו תאווה גשמית, זה נבחן שהוא עושה מסך על התאווה הגשמית. אם הוא עושה זאת אך ורק כדי לעשות נחת רוח לשם יתברך. לדוגמה, אדם שמעכב את עצמו מלאכול בגלל כל מיני עניינים חיצוניים, אין לזה שם מסך, מפני שאין לזה קשר עם הקדוש ברוך הוא. אין אדם רוצה להרוויח כל מיני דברים, או דיאטה, או בריאות, או דברים שכאלו. אבל עובד השם משמעותו שאין לו שום נטייה או סיבה או טעם לעיכוב מלבד רצון השם. מתי זה נקרא שאדם עושה מסך? אם נניח באכילה הוא מחליט לא לאכול, לקבל תענוגים גשמיים בשביל לעשות נחת רוח לבורא יתברך. זה נקרא מסך. אבל על זה אמרו חכמים, לעולם ילמד אדם שלא נשמע, היינו שחייב אדם להתחיל להתרגל בעיכוב הרצון לקבל, אפילו מטעמים אגואיסטים גשמיים, ולאט לאט יתחיל לעכב עצמו מטעמים אגואיסטים רוחניים שקשורים לקדוש ברוך הוא, עד שיגיע למצב שיעכב את עצמו אך ורק מטעם רצון השם. כלומר, זה תהליך מחויב. אז מי שעכשיו מתחיל מהיום דיאטה, זה דבר טוב. יש לו טעמים אגואיסטיים, הוא רוצה להיות בריא, וגם רוצה בשם שהוא יהיה בריא. הוא רוצה להרזות, לא יודע מה הסיבות שלו, או לאכול בצורה בריאה. אז הוא חושב על עצמו, למה הוא נמנע מהאכילה? מה טוב לי? זה עדיין לא נקרא מסך. אבל אחר כך הוא יעשה את זה בגלל הרוחניות. או זה נותן יותר דביקות בשם, אני מרגיש יותר קדושה, כשאדם מוריד תאוות אכילה, מיד יש יותר חיבור לקדוש ברוך הוא. לאט לאט זה יביא אותו למצב שהוא יעשה את זה על מנת לעשות נחת רוח לבורא. למה זה נחת רוח לבורא? כי אז אנחנו מדביקים פה. כשאנחנו מזכחים את הרצון לקבל, זאת אומרת, ממעטים, משה, כשאנחנו ממעטים עד כדי כך שזה יהיה המינימום כדי חיותנו, כי אי אפשר שהוא ייעלם לגמרי, חייב כדי חיותו, זה אומר שאנחנו כופים את הרצון, אי אפשר לזכך להעלים אותו. אין נעדר ברוחני, דבר שנוצר קיים לעולם. אדם יתעלה, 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 עין רואה, לב חומד. זהו, אתה מעורר את הרצון. אבל אדם יכול לכפות על הרצון, לכפות על הכלי. אני לא מקבל, אז שהוא כופה זה הצמצום, על ידי זה יכול להגיע להשפעה, ושהוא מגיע להשפעה הוא מגיע לדבקות בשם, יש לו השתוות צורה עם הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר אבו חז"ל, אמרו חנון, הפתח חנון וכולי, הכוונה, השם יתברך כולו השפעה, אז הוא השפעה, כשיש השתוות צורה, יש דבקות, השפע זורם. ואז האדם מקבל שפע בית השם יתברך, הוא נקרא חי. כשהוא מקבל שפע, יש לו תענוג עצום. יש לו תענוג עצום, זה עושה נחת רוח לבורא. כי השם יתברך... הוא בעצם לא רוצה בטענוג. הוא לא נהנה. לא. זה זורם, אבל אני לא נהנה. לא, לא, לא. כשהאדם אומר, אני לא רוצה ליהנות. עוד פעם, אני אתן את המשל של האורח, שדיברנו עליו. ויעזור, אני בא אליך לאכול. עכשיו, אתה יודע מה? בוא אני אגיד לך אצלנו, אתה בא אליי לאכול. אני אומר לאשתי, מארי, לושי, עשי עוגות, מגיע רב אלדד, ורב חשוב בישראל, מהר,
תפתחי שולחן כמו שצריך, שלא יהיה... אנחנו פותחים, אבל הוא כבר הגיע פה לשיעור קבלה, הוא מגיע, לא תודה. מה עד שבא אליי תלמיד חכם כמוך, יזכה אותי, תזכה את הקירות, תזכה אותי, תזכה את הזה, יהיה לי מצווה, כל המאכיל תלמידי חכמים נהנה מגרונו, איזה זכויות. אני מפציר בו, שהוא אומר לו תודה, הוא התקין מסך, לא רוצה. אני מפציר בו, זה כמו האור העליון שממשיך ומפציר בכלי. יש פה הקאה בין שתי דעות, נכון? מה קורה בסוף? הוא רואה שהוא ייקח עכשיו משהו ויוכל, יגרום לי נחת רוח. אז הוא החליט לעשות לי נחת רוח. הוא יוכל. הוא בא אליי רעב. הוא יומיים לא אכל, בא רעב, הוא רעב. הרעב לא השתנה. אבל הוא עכשיו אוכל רק בשביל לעשות לי נחת רוח. אז בזכות מה נכנס לו השפע? בזכות הרצון להשפיע. כי הוא אוכל בדיוק מה שיגרום לי נחת רוח. כל עוד אני מפציר בו, הוא רוצה זה טוב, הוא עוד אוכל. לעצמו הוא לא רוצה לאכול כלום. אבל, כן, הוא רעב, אבל הוא לא רוצה, הוא מתגבר. הוא רק נחת רוח. הוא החליט, הוא עובד על עצמו. שזה יומיים הוא לא אכל. אבל עכשיו, כאשר הוא אוכל, הוא נהנה או לא נהנה? נהנה! הוא לא מתכוון ליהנות, אבל הוא רעב, מסכן, מה זה לא נהנה? או, סוף סוף, נכנס משהו. בטח נהנה. כלומר, אין נדר ברוחני, הרצון לקבל קיים. רק אני בעצם, הקבלה היא בזכות ההשפעה עכשיו. זאת אומרת שזה בתוך הכלי, זה כבר נהנים, אבל איך זה נכנס? בדיוק. הכניסה היא על ידי השפעה. כשזה נכנס, זה מהיר, זה תענוג, אין מה לעשות. אין מה לעשות. זה מציאות. אז שאדם רואה זה בסופו של דבר. וכבר אני אגיד לכם מענה יותר גדולה. שדוחים ומנסים רק להשפיע, אז בעצם מענה יותר גדולה. זה כל הגדול מחברו יצור גדול ממנו? לא, זה הסברתי כמה פעמים, שברגע שאדם מגיע, פה דיברנו על אוכל, אבל כשאדם כבר מגיע למצב שהוא בהיכל המלך, אז הוא קורא לזה בני היכלה. זאת אומרת, הוא כבר כל התנוגים הגשמיים מאחוריו. עכשיו, האור מתחיל להעיר בו. זה אדם שהגיע למדרגה שהאור מאיר בתוכו. אז אם על תנוג גשמי קשה לנו להתגבר, אתה מביא תנוג גשמי, כמה זה קשה להתגבר. אז תענוג של אור השם, שזה תענוג בפי מיליונים, לא פי שתיים, פי שלוש, פי מיליונים. אז תבין כמה קשה להתגבר, לא לרצות לקבל על מנת ליהנות. זה כבר ניסיון הרבה יותר גדול. לכן, עכשיו, אם אותו אחד שכבר הגיע לדבקות בשם, הלוואי עלינו, שזה מדרגה יפה, אבל הוא בדבקות בשם, לא מעניין אותו שום דבר בעולם הזה, רק דבקות בשם. למה? בגלל התענוג הזה שאור מאיר בתוכו, זה נקרא רשעים, וחייהם קרויים מתים. אבל אם הוא מתגבר, שם הניסיון הרבה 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 יותר קשה, והוא רוצה דבקות בשם בשביל לעשות נחת רוח לבורא, הוא לא רוצה ליהנות מהאור, האור יאיר בתוכו, הוא יהיה בתענוג גדול, ואז על זה נאמר, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אתה יודע איזה ניסיון זה? איפה אתה יודע? אתה יודע אולי, אני לא יודע. אבל אתה יודע איזה ניסיון זה? זה לא איזה עוגת קרם, משהו זה. זה תענוגים אמיתיים. שעל זה כתב בעל הסולם, בפרי חכם ובעל, במכתבים מכתב חן, אדם היה מוכן שקצצו לו שתי ידיים, שתי רגליים כל יום. בשביל להרגיש פעם אחת את התענוג הזה, מי שחווה את זה. ואף פעם הוא לא דיבר במה שהוא לא השיג, והוא אף פעם לא הגזים. בסדר? כן. הנה למשל עכשיו אדם מתגלה במים חמים. הוא אומר, לא, אני אתנגן עכשיו מים קרים. בוודאי שהוא לא נהנה מזה, אבל אני שלא נהנה. עכשיו הוא עושה לך תרוח לשם בך? השאלה, למה הוא עושה את זה?
אם הוא עושה את זה מטעמי בריאות, הוא חושב על עצמו. אם הוא אומר, אני אעשה לך זרוך לא קורה, שאני לא נהנה מהמקלחת. לא רוצה ליהנות, אני רוצה כל השם שמיים. כן, אם הוא מכוון לעשות נחת רוח, כן. תראו, אחד הדברים, אנחנו צריכים להתפלל ולבקש, אתה שומע הרב מזגני, להתפלל ולבקש מהשם שייתן לנו אמונה שאנחנו עושים לו נחת רוח. כי, אתה זוכר את זה? כי בדרך כלל, אנחנו חושבים, מי אני? אני אעשה נחת רוח לבורא? איפה אני? צריך להתפלל על זה. שנאמין. ואם אנחנו נאמין שאנחנו מסוגלים, אנחנו נעשה. שאני באמת עושה נחת רוח בהתגברויות הקטנות שלי. זה עושה נחת רוח. ילד קטן שמתחיל ללכת, מה הוא עושה? הוא רץ מרתון? איזה שני צעדים נופל. איך ההורים שמחים? הנה הוא התגבר קצת, הוא התחיל, הוא הולך. אז גם אנחנו, כל התגברות קטנה, עושה נחת רוח. כשאדם בעצם עושה את ההתגברות כדי לזכך את הרצון לקבל, זה בעצם... זה שם שמיים. הרב בהקשר לזה... יודע צדיק נפש בהמתו. כל אחד יודע אם הוא, עד כמה הוא מתכוון לעשות נחת רוח. השאלה שהוא שאל באמת, אם בן אדם משנה... כל אחד יודע בעצמו, לא צריך להיכנס לזה, אנחנו לא עושים עכשיו מבחנים. הרב, יש הבדל בין לא לקבל את הענוגים, נגיד להתאפק, לא לאכול דברים משמינים למשל, שזה אפשר גם עצמי וגם לחזור את נחת רוח, קדוש ברוך הוא, למען הבריאות שלה, גם הקדוש ברוך הוא עושה. ונגיד, להתקלח עם מים קרים זה עינוי, אז מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אתענה. אין בזה כאילו עניין של דווקא להתקלח במים קרים, זה לא חושב שזה... למה זה עינוי? יש עניין גדול בדבר. כל דבר שאתה רואה שהוא בריא, זאת אומרת שזו הדרך. כלומר, להתקלח במים קרים זה בריא, במים חמים זה לא בריא. אנשים חולים בשפעת בחורף כי מתקלחים במים חמים, ואז נקבוביות אור נסתמות, ואין פליטה של רעלים דרך האור, ואז הרעלים מצטברים בגוף ויוצאים בצורת שפעת. אנשים שלפחות בסוף המקלחת מתקלחים במים קרים, זה גורם לזה שלאחר מכן, בסוף המים הקרים, נקבוביות אור נפתחות, ויש גם בחורף פליטה של רעלים, לכן אין להם שפעת. אז זאת אומרת שמה שבריא בעצם זה מים קרים. גם רמב"ם כתב את זה. או הכל, או לפחות בסוף, בסוף המקלחת. למה זה כן נחת רוח? כשאדם מתקלח במים חמים, זה נעים, הוא מתענג, הוא משרת את הרצון לקבל. אדם הולך למקווה, טובל במים חמים, כמו איזה סאונה, תיישב שם, הוא מחמיר, 100 טבילות. למה לא לצאת מהם? נעים? אני לא יודע, מצד אחד מטומאת קרי אולי הוא נטהר, אבל לא יודע כמה טומאות הוא הוסיף לעצמו. הוא כל כולו ענה. אבל השאלה נכנס למים קרים, הולך מים קפואים, נכנס, מה נעים? זה מזכך. זה מזכך, מעיף את כל הרצונות. אבל אני לא רוצה לרדת לדברים המעשיים. תקשיבו, בחוכמה הזאת היא ככה. אנחנו לומדים את ההשתלשלות, כל אחד לוקח לעצמו לעבודת השם לפי המדרגה שלו. זהו. אנחנו לא, ברגע שיורדים לדברים מעשיים, זה כביכול מחייב, זה לא העניין, זה לא המטרה. אלא כל אחד מבין בגדול, ורואים שאנשים מתחזקים ברגע שהוא ממקד את המטרה. אני לא רוצה עכשיו לרדת מים חמים, קרים, אוכל. איזה אבל בקיץ יטבול במים חמים? אני אמשיך לדבר איתך, אני לא אוכל כלום. מה? איזה בקיץ יטבול במים חמים? תמיד מים קרים זה מזכך. תמיד... בדרך כלל המים החמים המלוכלכים יותר מזכים. תלוי איזה מיקרו הולכים. הרב, דיברנו על אוכל, אז פה בצורה מלווה מלכה זה זיקוף, בייחוד בקיץ, או שזה לא, בכל זאת יש לי פה... כן, זה אכילה לשם שמיים, או סעודה שלישית בחורף, זה אכילה לשם שמיים. הסעודה השנייה, הוא אוכל, מה לשם שמיים? הוא בא, רעב, המכנסת, רוצה לאכול. בחורף הוא עוד מלא. מביאים לו אכל חמין, סעודה שישית, יש בזה אכילה, לשם שמיים סוף סוף. בקיץ זה סעודה רביעית לשם שמיים. טוב. שיש הקה בין שתי דעות, זה יוצר זיווג, זה יוצר שיכול
להאיר אור בגוף המדרגה. כל זיווג הוא זיווג דקה? כן, כן, כן. כל זיווג שכתוב, זה התהליך. זה התהליך של זיווגים שכתוב בקבלה. ואז בעצם חלק נכנס באמת למלכות, וחלק חוזר, וזה הזיווג בעצם? מה שנכנס, זה נקרא זיווג. שמאיר אור. כמו שעל ידי זיווג גשמי יש הולדה של תינוק, פה יש גם הולדה של, של אור בגוף המדרגה. לא, אם לא היה מסך לא היה מאיר אור בגוף המדרגה, כי אם לא היה מסך, אז מלכות בעצם רוצה לקבל על מנת ליהנות, ובזה לא יכול להאיר אור. מבחינה כזאת לא יכול להאיר אור. מה זה רשע? שהוא רוצה לקבל על מנת ליהנות. בחייהם, זאת אומרת, הוא מקבל אור מסוים, אחרת מה המשך? בחייהם הכוונה לא במותם, בחייהם הכוונה שהם נושמים. רגע. כל אחד שרוצה לקבל ומטרה לקבל במקום בורח האור, אז הוא לא נהנה, אז לא יהיה דבר כזה ליהנות מה לקבל אף פעם. מה שאתה אומר זה נכון. אחד הדברים שיש עונש לרשעים, כתוב אחד הדברים שהעונש זה נותנים לו הרבה. אין לו מסע. אי הוא במניין, בגרי הוא אומר הזוהר הקדוש. מה זאת אומרת? אומר הזוהר הקדוש. תראה, מספר שתי עשר. מה זה אומר? 12 בערבית. ה-12 מה זה? 11, נכון? הוספתי את האות עין. הוספתי את האות עין, קיבלתי פחות. מה התהליך? כאשר רוצים לתת עונש, מה העונש? נותנים לבן אדם. אדם עכשיו נניח קיבל איזשהו שפע. יש לו הרבה כסף. נהיה מיליונר, מה זה היום מיליונר זה לא רציני. אני יודע, יש לו כמה, זכה ב, לא יודע, בכמה מיליונים. הוא בעננים. עכשיו, מה קורה שיש לו הרבה? הוא נכנס תחת השליטה של המיליונים האלו. אמר לי מישהו משבועות, התחיל להגיע להרבה כסף. פתאום אני מתחיל להרגיש שאני אוהב כסף. עד עכשיו, לא היה לי התמודדות עם זה. לא, אין כסף, תודה רבה, רק תורה. פתאום מקבל מפה, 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 קיבל הרבה כסף, ופתאום אוהב כסף. כשהוא מתחיל לאהוב כסף, מה זה גורם? פירוד מהקדוש ברוך הוא. זה העונש הגדול ביותר. מי מרגיש את העונש הזה? מי שבמדרגה. מי שלא במדרגה לא מרגיש. שאלו אותי, מה, איזה עונש יש פה? אז נתתי משל. משל, לא עלינו יש אחד שאין לו ילדים. חי, התרגל למצב, אין ילדים, חיים, בסדר, היה יכול להיות יותר טוב, אבל ברוך השם יום יום. יש אדם, יש לו ילד ברוך השם, והאבא מאוד מאוד אוהב את הילד. וחס ושלום, לא על, על אף יהודי, שלא נדע, איבד את הילד. מה קרה עכשיו? יש לו איסורים, נכון? איסורים קשים. כתוב, מי שבניו מתים בחייו, אין לו עורף פני גיהנום. אין לו גיהנום בעולם הזה. בא יל, האדם ההוא שאין לו ילד. הוא אומר לו, מה קרה לך? מה אתה בוכה? מה אתה מצטער? הנה, תראה אותו בלי ילדים, הכל טוב, מה קרה? הוא לא מבין. כי כשכבר היה תענוג ומאבדים את התענוג, אתה מרגיש את האיסורים. אדם במדרגה נמוכה כמוני, איזה תענוגים, איזה דבקות. אז הוא לא יודע מה זה דבקות, אז טוב, אין איסורים. אם עשיתי משהו על מנת ליהנות, בסדר, אותו דבר, חיים. אבל הצדיקים, שהם מגיעים לדבקות אמיתית, הם מרגישים איסורים. בשבילהם, שהם צריכים עכשיו להפסיק להיות דבוקים, ללכת נניח לשמש, כן? לאיסורים. אלא אם כן, עכשיו הם גם עושים על מנת לעשות נחת רוח. אז כבר הם לא מרגישים איסורים. אבל שהם צריכים להתעסק עם ענייני עצמיותם, זה כבר איסורים. אדם שלא טעם את הטעם של הדביקות, הוא לא מבין מה איסורים יש פה.
מה כל כך נורא? יוצא שהעונש זה שנותנים לאדם. כמו שיש משל בעניין הזה, איך אמרת לי, ביבר, יש חיה שנקראת ביבר, חסידי סלונים מביאים, ששמו מצודה ושמו שם אוכל טעים, אבל היא יודעת שאם היא נכנסת שם לתוך המצודה, היא מתה. זהו, היא ניצודת. מה היא עושה? מתחילה לבכות לזה שהיא ניצודת ונכנסת. היא כבר נתונה תחת שליטת התאווה. כלומר, זה יוצא שנתנו יותר, היה 12. הוספת עין, נהיה 12, 11. על ידי זה שאתה הוספת, אז עכשיו יש פחות. וזה השורש, זה לא רק סתם, זה השורש של עין הרע. מה שמדברים על עין הרע, זו עין. מה זאת אומרת זאת עין? בעולם הניקודים היו לנו 11 בחינות של קליפות. 7 מלאכים שמתו ועוד 4 בחינות. וזה מה שנקרא 11 יום מחורר לקדש ברנע. קדושה, קדש ברנע. פה 11 סממני הקטורת שמקטירים אותם בשביל לטפל באותם הקליפות וכולי. המספר 11 מבטא איזה מספר הבחינות של הקליפות שיש. כוחות אומה. של רצון לקבל על מנת ליהנות. בעולם האצילות הוא בא לתקן את ה-11 בחינות הללו. בעולם האצילות יש 12 פרצופים. מה חסר ב-11 בחינות? הכתר. ספירת הכתר. מה זה ספירת הכתר? השפעה טהורה. כלומר, הבחינות שהם לא מחוברים לכתר, הם לא מחוברים להשפעה טהורה, אז זה נקרא לקליפות. אז זה בעצם העין הרע. שהוסיפו את העין, אז יש לנו בעצם 11 בחינות במקום 12. כשהוסיפו שנכנס שפע, השפע הזה גורם להתפרדות, להתנתקות מן הכתר, מההשפעה הטהורה, וזה בעצם גורם עונש לרשעים, וזה השורש של עין הרע. מתי אם כן לפי זה הלכה למעשה יוצא לנו? זה כמו מסקנות שלי. מתי הלכה למעשה יכול לשלוט באדם עין הרע? שהוא לא מחובר לכתר, שהוא לא מתבטא לעליון, הוא לא מבטא לרצונו, לרצון העליון. אבל אדם שבמדרגה שמבטל את כל הרצונותיו לרצון העליון, עין הרע לא תשלט בו. וזה מה שהגברה אומרת במסכת בבא מציע בדף קוף זין עמוד ב', שרב היה בבית הקברות, הוא אומר 99 מתים מעין הרע. ואחד, התוספות מסביר משאר מחלות, דברים אחרים. מה זה 99? יש לנו 10 ספירות, נכון? למדנו כל ספירה מתפרטת ל-10 ספירות, נכון? 99 ספירות, ואין להם את ספירת הכתר דה כתר. אז זה מתים מעין הרע. למה? כי זה מצב רוחני שיש לנו 99 ספירות בלי הכתר דה כתר. אז זה מתים מעין הרע. ואחד, מי שמחובר לכתר הזה, אז הוא כבר לא מת מעין הרע. כלומר, העין הרע היא קשורה, גם העין הרע זה בהשגחה ואת השם יתברך. והיא שולטת בגשמיות על מי שלא מתבטל. אז מי שרוצה להינצל מעין הרע, צריך לבטל את רצונותיו כלפי השם יתברך. והדבר השני, להגיע לזה, כדאי להתחבר לסביבה של אנשים עובדי השם. מה זאת אומרת? אם אדם נכנס לסביבה שאנשים לא עובדים ברצינות את השם, אז הוא מבין שהמלך הוא לא כזה גדול. אבל אם נכנס לסביבה של עובדי השם, באים איזה חסידות, איזה אדמו"ר, יש לו חסידים מעריצים, רואים כל דבר, הרבי אמר, הרבי אמר, עושים כך, עושים כך, הרבי מגיע, כולם יצאו לכביש הרבי נוסע. או, זה כנראה הרבי, זה רבי גדול, הוא לא מכיר אותו. אבל מה, תראה איך מתנכסים אליו, כנראה זה רבי גדול. אם הוא נכנס לבית מדרש, וכולם אש, לומדים, צדיקים, רואה תפילה, איזה דבקות, אש בתפילה. או, הקדוש ברוך הוא גדול. הוא גדול, אז הוא מתחיל להתעורר, מתחיל להתחזק. אבל אם הוא נכנס לסביבה של כאלה עייפים, לא רוצים להזיע יותר מדי, עייפים מהחיים וכל הזה,
אז הוא אומר, כנראה המלך הוא לא חס ושלום, לא צריך להיות פנאטי. אפשר להיות יהודי טוב גם עם רצון לקבל גדול מאוד. לכן אדם צריך, הבחירה החופשית שלנו זה רק בסביבה. אין לנו בחירה חופשית אחרת, אתה תבחר את הסביבה. הסביבה תאנוס אותך. אני אנוס על הכל. אין לאף אחד מאיתנו בחירה חופשית אם מחר להתפלל שחרית ולניח תפילין. אנחנו אנוסים על זה. זה לא נקרא בחירה חופשית. אולי יש לנו בחירה אם להתפלל בכוונה. או אולי יש לנו בחירה. אבל להתפלל, כולנו נתפלל. אם אתה תהיה בסביבה שכולם מתפללים שם בכוונה, אתה לאט לאט תהיה אנוס ותתפלל בכוונה. אין מה לעשות, אתה רואה את כולם ככה, אז אתה גם תהיה כזה. לכן הבחירה זה ב... הבחירה היא, הבחירה החופשית זה לבחור את הסביבה. טוב, נסתיים הזמן. איך אז אברהם אבינו שהיה מבוטל את רצונו כלפי הקדוש ברוך הוא בבקוד פרחי שהוא חזר מהצדה, חזר לבד, גם יצא שומר שהוא השאיר את יצחק שלא יעשו עליו עין הרע? נו, מה השאלה? אין חשש מעין הרע והוא ביטל את רצונו מהמעלה. לא אמרתי אין חשש מעין הרע, וגם מתרשים צריך ליישב אותם. אמרתי, הדרך לנצל מעין הרע זה ביטול. ביטול, כשאדם מבטל את עצמו. צדקה, לא יודע אם זה מספיק. ביטול רצון זה עבודה קשה, לתת צדקה זה קצת קל. זה להיות דבוק בזכויות הכתר. עין הרע שלא דבוקים בזכויות הכתר. את השאר תיישב. ברוך אדוני לעולם, אמן, אמן.